כן, הבא בתור. שלום, מי אתה? שלום, טל שטיינברג. מהיכן בארץ? מנהריה. ומה עושה טל? אני שרברב. פותח סתימות, אחי? כן. יש הרבה סתימות בנהריה. כן. ואתה כותב שירים, טל? כן. אתה שר בזמן העבודה? כן. ומה אנשים אומרים? הם אוהבים את זה. אז בואו נשמע אותך שר. מה הכנת לנו? שיר שאני כתבתי. ואיך הוא נקרא? רוצה קפה שחור הלילה. רוצה קפה שחור הלילה, בביצועו של טל שטראוברג. קדימה! שטיינברג. טל פיינברג. שטיינברג. פרייברג. שיינברכט. שטיינברג. קדימה, שטיינברקס. ישבתי ברמפה, חיכיתי רק לך, תיקנתי סתימה, נהיה לי כולך, פתאום את נכנסת, קפה לי יצאת, ואז כמו הבנתי שאת לי נועד, כמה סוכר, 9 חודש, 1 הסוכר, בא לי, בא לי קפה, הלילה. אגר, מה את חושבת על הביצוע? תראה, אפי, בשביל להרשים אותי צריך הרבה יותר מאיזה שרברב מזמר, מאיזה עיר פריפריאלית. אפילו אם הוא חתיך כמו נייסברג או איך שלא קוראים לו. הביצוע היה משעמם, יבש וחסר טעם. יש הרבה דברים שהייתי עושה עם הביצוע הזה, אבל להעביר אותו זה ממש לא אחד מהם. תרשי לחלוק עלייך, אגר. הביצוע הזה היה ממש משובב נפש. הוא רענן, מקורי, ועם זאת פשוט. יש בו משהו בשטיינקייק הזה, כל כך נכון. החיוך התמים, המבט חסר הישע, בנפש שלי הוא פתח איזה סתימה או שתיים. אוי, תעשה לי טובה, חגי, זה היה ממש שירת שרברבים. אלעד, מה אתה חושב על האודישן? אני לא חושב ש... אני ממש מרחמת על תושבי נהריה המסכנים האלו שהשטיינרק הזה מופיע להם באמצע המטבח עם חריץ בישבן ומבקש ומתחנן לכוס קפה. למה להכניס להם את זה גם לסלון? ממש כמו טרובדור הסיסי מספרד ששר סרנדות לבת המלך. טוב, יש מחלוקת בין השופטים. שטיינבלק, אחי, אולי תשאיר לנו עוד איזה משהו. אולי אני אשאיר לכם שוב את הפזמון. אוקיי. כן, כן, שישיר, בטח. בוודאי שישיר, תנו לו שיר. בא לי, בא לי קפה, הלילה, הלילה. סלסלת את נשמתי. גם עיוור, גם חרש. המצלול שלו הוא כל כך קוהרנטי, הוא כל כך נכון. הוא כמו תינוק רך, שזה אתה נולד, הוא עוד לא נחשף, הוא לא יודע מה יש שם בחוץ. כמובן שהוא צריך איזה מדריך מנוסה שיעשה לו איזה מייק אובר. אבל המבט שלו בעיניים כל כך טהור, כמו איזה כלבלב חסר בית שאת רוצה לקחת בזרועותייך ו... בסדר, הבנו. שופטים, יש החלטה? כמובן שאני מעביר אותו. שטיינקייק הוא הבטחה גדולה. לא עובר. אלעד, החלטה שלך. כואב לי הראש. הפקה, אפשר קפה שחור? הלילה! שתיים בעד, אחד נגד. עברת, שטיינפייק. ברוך הבא לנבחרת! תודה. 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 תודה.